טוב, מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין חרדון לבין סממית? שהוא יונק? לא, משה, הוא לא יונק. סממית, אם תולשים לה את הזנב, מגדלת זנב חדש תוך 10 שעות. חרדון לא יכול לגדל זנב חדש. לכן, בלי הזנב כשהוא רץ, הוא מאבד את שיווי המשקל שלו. ואז טורף גדול ממנו תופס אותו. ואז? ואז הוא מת.